תקשיבו, אגדה, אגדה, אפי די-ג'יי, במיוחד נרי האנג'ל שהוא על העמדה, זה פשוט מטורף. נעלוף, כולם רקדו אצל הגברים, נשים. הקפיץ פה את כל החבר, זה פשוט היה מטורף. זה, הוא אגדה, מומלץ בחום, זה פשוט, אין, אין, שהקודש בור, הוא רק ישפיע עליו שפע, שיזכה לשמח עוד הרבה, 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 הרבה. אחלה אירוע, תודה רבה לנריה, אנג'ל היקר. היה לנו ממש שמח, הקפצת את כולם, היה ממש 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 כיף. ברוך השם, נרי האנג'ל, די-ג'יי פצץ, אין עליו. היה כיף חיים, חבל על הזמן. קלה, איך? בכל מכל לכל היה. כל שנייה אני אומרת לו, וואו, איזה פתח, כאילו. שבע או שבע וחצי. מגז. תגיד, זה היה קודם כל את האירוע הכי מושלם שאין דברים כאלה, היה כיף שמח באולם. אירוע מדהים. לכולם קפצו, חברה שלי אמרה לי שבדרך כלל אני משאלת את הנשות הקטנות, היא אמרה לי, אני לא יכולה לעזוב את האולם. אני לא יכולה לעזוב את המוזיקה, אני לא יכולה לעזוב את... איזה כיף. תודה, תודה, חלה. תודה, חיים שלי. זה היה אירוע מדהים, נרי האנג'ל, הדי-ג'יי הכי טוב בארץ. מי שלא לוקח אותו מפסיד, מסמך, מקפיץ. בן אדם תותח, אין עליו, רק נרי האנג'ל. עכשיו, נריה האלוף שלנו היה ערב מצוין. כל הכבוד, מסיבה אש, די-ג'י אש, מוזיקות. היה פצצה, באמת, הקראת אותנו, העפת אותנו לשמיים. איזה כיף, תודה. היה חתונת השנה, באמת, נריה, תודה רבה לך על כל האירוע המקורף שעשית לנו פה. עשית מזורפים, העפת פה את הרחבה, אנשים, נשבר להם הרגליים, תראו את המצב. נריה האלוף. כמו ששימחת אותנו היום ואתה אחד האלופים, אין יותר, אין יותר טוב ממך. אין אירועים כאלה, עשית לנו את האירוע, אחד הטובים. מומלץ בחום, מומלץ בחום. אירוע מטורף, מי שרוצה אירוע משמח, אירוע טיל. אני חייב להתערב, מי שרוצה די-ג'יי טיל, זה נרי המלך. לא טיל, שיחי! נרגיה, נרגיה, נרגיה. נרגיה, אין עליך אחי, אין עליך טורף. היה טורף של החיים אחי. שמחנו עד הגג אחי, לא היה דברים כאלה בחיים. נריה, הדי-ג'יי הכי טוב בעולם, עשה לי אירוע מושלם, מעל המצופה, פרפקט, אין דברים כמוך, השמחה הכי בעולם שהייתה החתונה הכי מאוחדת בעולם. איזה כיף. I love you. תודה, תודה רבה. I love you, תעשי ללולב. איזה מלך, מלך, נאמבר וואן. נאמבר וואן, הדי-ג'יי הכי טוב. תודה, תודה רבה לכם. באמת שאין דברים כאלה. עלום. אין בן אדם שלא אמר לי שהוא לא היה באירוע כזה, פשוט ככה. די-ג'יי א' א', ממליץ. היה לנו אירוע מושלם, נריה אנג'ל עשה לנו אירוע בל יישכח. היה כיף, היה שמח, היה מפיץ, היה... מושלם. נריה יקר, אנחנו רוצים להודות לך על אירוע מושלם, שלא יישכח את החיים. נכון, נכון. היית אלוף, מה שהיא אומרת, כן. תודה, חן עליך בעולם. להזמנות, המספר טלפון שלו. רגע, אבינו, איך היה לך אירוע? צצה, אני בחיים לא רקדתי ככה. וואלה. בחיים. איזה מלך. אוהב אותך, אח שלי יקר. תודה לכל, תודה. תודה לכם, ביי. אנחנו אחרי אירוע של החתונה שלנו, ונריה הקפיץ את האווירה והרים ועשה המון שמח. היה אירוע מושלם, ושימחת אותנו בצורה יוצאת דופן. תודה רבה. איזה כיף.